Hi nay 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 nay. ערב שבת שלום, פרשת מקץ, חנוכה שמח, פרשת מקץ. האחים יורדים למצרים לשבור אוכל, רעב בארץ כנען, נתפסו כמרגלים שם במצרים, ויעקב פונה ואומר להם, ואל שדי ייתן לכם רחמים בפני האיש. יעקב פונה בתפילה, שיהיה להם סייעתא דשמיא, שיצליחו במשימה. בשנות ה-70 היה פולמוס מאוד מאוד חזק כאן במדינה בעניין חוק ההפלות. המדינה רצתה שיהיה אפשר חופשי להפיל עוברים, נפשות, וכמובן ניסו בכל דרך למנוע את חקיקת החוק. העלו חרס בידם. פנו לסבי, רב רפואל לוין, זכר צדיק לברכה, עם עוד שני רבנים, משלחת לפנות לשר המשפטים שמואל תמיר. הסבא לפני המפגש פנה לבית המדרש, נעשה תפילה עם בכי ודמעות, ולאחר מכן יצא למפגש. נכנסים ללשכת השר, והסבא פונה לשמואל תמיר ואומר לו, רב שמואל, אני רוצה לספר לך סיפור. ברמת גן התגוררה משפחה, והמשפחה הזו, האישה הייתה בהיריון, והיה מצב כלכלי מאוד מאוד קשה בבית, והאישה רצתה להפיל את העובר, אבל שכנעתי אותם, והעובר נשאר ונולד. אתה יודע מי היה העובר? אתה שמואל תמיר. הוא הרים טלפון להורים שלו, הם מבוגרים, ושאל אם כך היה הסיפור. אמרו לו כן. באותו רגע חוק ההפלות נפל. שאלו את הסבא רב רפואל, היה לך קלף כזה חזק, למה הלכת להתפלל לפני כן? היית בא אליו, מספר לו את הסיפור הזה. זה היה מבטל את החוק באותו רגע. אמר הסבא רב רפואל, אם רוצים להצליח, יש לך את הקלפים הכי חזקים. בלי תפילה, זה לא יעבוד. הגמרא מביאה במסכת סנהדרין דף מ"ד. לעולם יקדים אדם תפילה לצרה. תפילה זה הדבר הכי חזק שיש לנו. הלוואי ונדע לנצל את הדבר הזה, את המשאב הזה שנקרא תפילה, לבטל דברים רעים שחלילה יכולים להגיע לאחר מכן. אנחנו נמצאים בימי החנוכה, ימי הניסים והנפלאות, כימים ההם בזמן הזה. אם נתבונן בנוסח התפילה בברכת מזון, מוסיפים בעל הניסים בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. בפורים, בימי מרדכי ואסתר בשושן הבירה. האם ביציאת מצרים, שאנו מזכירים אותה 50 פעמים בתורה, בימי משה ואהרון כשיצאנו ממצרים? אני השם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. בכל הגדה של פסח שמסמל יותר מכל את סיפור יציאת מצרים, הן משה רבנו. וכאן בחנוכה, בימי יוחנן כהן גדול, בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול, בפורים, בימי מרדכי ואסתר. למה פה מזכירים את השמות ופה לא מזכירים את השמות? שמעתי פעם שיש מושג שנקרא בזוהר, שיש התערערותא דלתתא, יש התערערותא דלעילא. כשיש איזושהי התעוררות למטה, אז בורא עולם מתעורר גם ממרומים. בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול, החשמונאים נכנסו להילחם, הם עשו פעולות. בורא עולם סייע בידם. בימי מרדכי ואסתר כינסו את כולם, עשו צום, עשו תפילה. משה רבנו הגיעו כמעט ל50 שערי טומאה. לכן משה רבנו לא מושכל. בואו נפנים, להתפלל לפני כל דבר, זה סוד ההצלחה. ודבר נוסף, שיהיה תמיד התעוררות, לא רק לשים יאבן, לעשות גם פעולות למטה. להתחזק במצווה מסוימת, להתפלל, ובעזרת השם נזכה לניסים שהיו בימים ההם, יבוא עלינו במהרה בזמן הזה. שבת שלום וחנוכה שמח!